לכל הילדים. נעים מאוד קוראים לי ורדינון, אני שובה וקופצני, גם מצחיק וגם קצת דמיוני. השם שלי הוא ורדינון, השם שלי הוא ורדינון. השואל והעורב. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. חבובי! אוי, שוב שוב, בלבלת אותי. עכשיו אני צריך לספור מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. אבל חבובי! אוי, שוב שוב, אתה שוב פעם בלבלת אותי. עכשיו אני צריך להתחיל עוד פעם מההתחלה. במבה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אבל מדוע אתה סופר? אני סופר את הזמן שיעבור עד שהעוגה תהיה מוכנה. עוגה? אני אמנם חכם, אבל על איזה עוגה אתה מדבר? אני ביקשתי מוורדינון לאפות לי עוגה. כי הוא עושה עוגות ממש ממש טעימות, והוא הסכים. בדיוק ברגעים אלו, ורדינון עופה לי עוגה, ואני לא יכול לחכות. אז אני סופר את הזמן. סופר את הזמן? טוב, די, שוב שוב, אל תפריע לי. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. נו כבר, איפה ורדינון? הוא היה צריך כבר להגיע. היי, שלום חברים. שלום ורדינון. ימי ימי, איפה העוגה? העוגה בתנור. אני כבר לא יכול לחכות. ורדינון, העוגות שלך הן העוגות הכי טעימות שיש. וואי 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 חבובי. הן עוגות מאוד מאוד מיוחדות. ורדינון, אתה אלוף. אתה אופה את העוגות הכי טעימות בכל העיר, בכל אני הארץ. אני לא מאמין, חבובי מחמיא לי, הוא נותן לי מחמאות. תקשיב חבובי, כל כך כיף לקבל מחמאות, ועוד מחבובי. כי באמת העוגות שלך טעימות. ורדינון, אל תתפתה ליותר מדי מחמאות. אתה לא זוכר מה קרה לעורב? עורב? עורב... מהסיפור של העורב והשואל. נכון! זה סיפור ממש ממש טוב. יא, ורדינון, תספר לי את הסיפור הזה. אין שום בעיה, בשמחה. אספר לך סיפור. ככה נעביר את הזמן עד שהעוגה תהיה מוכנה. השואל והעורב. היו היה שואל תחמן וארמומי. מה זה ארמומי? ארמומי זה מישהו שמנסה להשיג את הדברים שהוא רוצה. בדרך ארמומית ולא לפי הכללים.
בוקר אחד יצא השועל לטיול ביער, והוא היה מאוד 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 רעב. אני כל כך רעב. בא לי לאכול משהו. בא לי לאכול משהו טעים. אולי תפוח? תפוח. לא בא לי תפוח. בא לי משהו כזה. אולי קריך. או, קריך. לא. לא בא לי קריך. בא לי משהו אחר. אבל אני לא יודע מה בא לי. אז מה בא לי לאכול? אני לא יודע. בא לי משהו כל כך טעים. רגע! מה זה הריח הזה? אני מריח משהו. אני מריח גבינה. גבינה. אני כל כך אוהב גבינה. זהו. אני יודע מה בא לי. בא לי לאכול גבינה צהובה וטעימה. אבל מאיפה אני משיג עכשיו גבינה? איפה יש פה גבינה? מאיפה מגיע הריח של הגבינה? יש עורב על העץ. יש עורב ויש לו גבינה. גבינה צהובה בדיוק כמו שאני אוהב. שלום לך, מר עורב. שמעתי רבות על טוב לבך. וחשבתי לעצמי, האם תסכים לתת לי את פרוסת הגבינה שלך? לא! אבל אמרתי שאתה עורב טוב לב, ויש לך לב ממש ממש טוב. אז תן לי בבקשה את הגבינה. לא! לא? מה זאת אומרת לא? יש לי רעיון. אז אולי תחלוק איתי את פרוסת הגבינה? אתה תקבל חתיכה כזאת, ואני אקבל חתיכה כזאת. לא! ואם נתחלק חצי חצי? לא! אז אולי ביס קטן? ביס קטנטן. לא! אז אולי אתן לך מטבע זהב ואתה תיתן לי את פרוסת הגבינה? לא! אז אולי שלוש מטבעות זהב? לא! לא? מה קורה כאן? אז אולי, אולי... לזה הוא לא יסרב. מר עורב, אולי אתן לך סק מלא מטבעות זהב, למרות שאין לי אפילו מטבע אחד. העורב כמעט התפתה. הוא חשב לעצמו, סק מטבעות זהב? אולי אתן לעורב את פרוסת הגבינה, והוא ייתן לי סק מטבעות זהב. מה אתה אומר? רוצה סק מטבעות זהב? אבל במחשבה שנייה... לא! השועל לא ויתר. הוא היה נחוש בדעתו להשיג את פרוסת הגבינה. הוא התחיל להציע לעורב כל מיני מתנות וכל מיני דברים, העיקר שהוא ייתן לו את פרוסת הגבינה שלו. אז מה עשה השועל? בדיוק אז הגיעה המשימה הערמומית של השועל לסיעה.
סיפור. העורב עשה את הטעות הכי גדולה שיכולה להיות. יש לי רעיון, יש לי רעיון גאוני וארמומי. אוי, מעשה כזה ארמומי. שלום לך, מר עורב, או יותר נכון, העורב הכי יפה בעיר. אתה כל כך יפה, ואין יותר יפה ממך. בכל היער, בכל העולם, בכל היקום. הנוצות שלך, הנוצות שלך, הן הנוצות הכי יפות ומיוחדות שיש. והמקור, המקור שלך, זה המקור הכי מיוחד שראיתי מימיי. הוא הכי יפה, הוא הכי חזק. תראה איך אתה מחזיק את פרוסת הגבינה כל כך חזק, שאין סיכוי שהיא תיפול. וזה שיש לך לב טוב כבר אמרתי? בקיצור, מר עורב, אתה בעל הכנף הכי הכי מיוחד מכל בעלי הכנף בעולם. מעבר ליופי שלך, יש לך קול עורב! סליחה, קול ערב! ואתה שר, אתה שר בצורה כל כך, כל כך יפה, וכל חיות היער, כולן אוהבות לשמוע איך אתה שר. אמור לי בבקשה, מר עורב, האם תסכים בבקשה, ובטוב לבך, לשיר לי שיר? נו בבקשה, מר עורב, תשיר לי שיר, בבקשה, תשיר לי שיר. העורב כל כך התלהב מהמחמאות שנתן לו השועל, שהוא לא חשב, הוא פתח את פיו והחל לשיר. פרוסת הגבינה, פרוסת הגבינה, היא נפלה. עכשיו פרוסת הגבינה תהיה שלי. אוי! פרוסת הגבינה שלי נפלה! פרוסת גבינה טעימה ועסיסית, בדיוק כמו שאני אוהב. שועל רשע ומרושע, אתה סידרת אותי. אתה לקחת לי את פרוסת הגבינה. אוי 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 אוי. עורב טיפש, לא מספיק להיות יפה. ועם קול יפה, צריך גם להיות חכם! השועל לא הפסיק לצחוק. בזכות הארמומיות שלו, הוא הצליח להשיג את הגבינה. הוא לא היה מוכן לוותר על הגבינה. בדיוק. חבובי, לכן נאמר, סוף מעשה במחשבה תחילה. השם שלי הוא ורדינון, השם שלי